כן, בבקשה. אני אלעד אמיר, אני שלא מכיר. בבקשה לפני שאני אתחיל, אם יש לכם שאלות, יש המצאה מדהימה, דף ב', תשאלו אחרי. אוקיי, אתם נמצאים בירושלים. כשאני הגשתי את זה, חשבתי לעצמי מה ירושלים מייצגת בשבילי. היא יכולה לייצג כל מיני דברים כמו סכסוכים, ערבים יהודים, דברים כאלה. מעל הכל אני חושב שהיא מייצגת את העבר ואת ההווה. והם מיוצגים, לדעתי, על ידי מרכז העיר העתיקה בכנסת. כאשר יש דבר נוסף, אותו הייתי רוצה להעלות לתודעה, שאני חושב שהוא לא מיוצג, שזה מרכז העיר ההיסטורי. שזה אני בעצם, שמסתכל על שני הדברים האלה ויודע ככה איפה הוא נמצא ולאן הוא הולך. מרכז העיר ההיסטורי שבעצם יהיה תחום על ידי יצרים מוטוריים, יצרי הולכי רגל שעוברים במקומות היסטוריים ותרבותיים של העיר. בניגוד למצב הקיים כיום. עכשיו, מרכזי השלטון של העיר העתיקה והכנסת משופטים ומוגדרים על ידי חייל עירוני פתוח, כאשר מרכז העיר ההיסטורי לדעתי תעבוד הפוך, בצורה כזאת שעיקרה תהיה רקמה אורבנית, וגם לעצמו יהווה אבוי של הרקמה האורבנית שתקשר את כל חלקי השונים של העיר, השכונות מרכזי השלטון והשכונות של מרכז העיר. דוגמה קטנה של החלק המערבי שלה זה רחוב קק"ל שנמצא על קו פרשת המים, כאשר הוא הופך להיות לאיזשהו ציר הולכי רגל שמצד אחד יש מרפסת תצפית לכיוון הכנסת שקיימת כיום, מצד שני אני יוצר מקביל שנקרא כיכר קק"ל בין מרפסת תצפית לכיוון העיר העתיקה. עכשיו כדי לגרום לגן עצמו לעבוד אותו מוקד שאני רוצה שהוא יהיה, קודם כל צריך להגדיר את הגבולות שלה ואת המוקדים שלה. הרקמה האורבנית מחלחלת פנימה וממסמסת אותה, ומה שיצא בעצם צירים מוטוריים מצפון לדרום שמגדירים אותם מהכיוונים האלה, וממערב ציר רכבת קלה כמתוכנן, כאשר כל צירי הולכי הרגל מגיעים למרכז למוזיאון ארכיאולוגיה של ירושלים. כשבאתי לתכנן בקנה מידה הזה, הסתמכתי על שלושה דברים עיקריים. א' כל זה עיקרון של נצפות, כל מיני מבטים שהייתי רוצה לשמר ולמסגר. הדבר השני זה עיקרון של כמעט חלל שחוזר על עצמו בקנה מידה השונים, אנחנו נראה בהמשך. והשלישי זה איזשהם סכמת אסוציאציות ותחושות שהבן אדם ירגיש בבואו אל הגן, בגן וההליכה והיציאה ממנו. כדוגמה מסוימת לאסוציאציה, למשל, אם אנחנו מגיעים מכיוון מקינג ג'ורג', קרן היסוד לקינג ג'ורג', כיכר פריז, יש לנו איזשהו רמז, איזשהו הצצה מתחת לבניין. אנחנו ממשיכים ואז אנחנו מגיעים לכיכר קק"ל שראינו לפני, ואז שם יש לנו את ההפתעה, את הנוף שנפתח לכיוון הגן, לכיוון העיר העתיקה. גם בקנה מידה של 1:1 אנחנו רואים את הצירים המוטוריים שתוחמים את גן העצמאות, כאשר כאן אין בינוי ונפתחים ישירות אליו. ממערב, הבינוי מהחולה ויוצר את הדופן השלישי, עליו מתקיים הפעילות הציבורית בעצם על שכונות, שמגיע מכיכר החקלאות לכיכר הקונסול, ובעצם הם מגיעים אל המוזיאון הארכיאולוגי שהזכרתי לפני כן, כאשר מה שמיוחד בו שהוא מהווה איזשהו סוג של המסה על האדמה של הבויד שנוצר על ידי הבריכה. דבר נוסף שחשוב לשים לב בקטע הזה, זה שבניגוד למצב היום, אני יצרתי איזשהו נתק, אין חיבור של הכבישים כאן בכניסה למרינה, אני יצרתי איזשהו נתק, ובאמצעות הבויד הזה שדרות ממילה מתחבר ישירות אל הגן. בעצם בריכת ממילה הופך להיות הנקודה המקשרת בין ממילה, כיכר ממילה, הגן והחלק הציבורי שלה. בעצם יהיה איזשהו סוג של חיזוק, של קישור בין ציר של שקט לציר של עירונים. עכשיו, עד שאתה מתרגל, תגיד לנו. שאלות אחר כך.
מאוד. עכשיו, כל שכבה שאנחנו נקלב בירושלים, אנחנו נמצא איזשהו רובד נוסף. מתחת לכיכר ממילה אנחנו נמצא את בית הספר לארכיאולוגיה, מקביל מהצד השני זה המוזיאון הארכיאולוגיה. כאשר במרכזו יש לנו איזשהו שבר. השבר הזה הוא סוג של תזכורת עוד מלפני, עוד מהשבר של שער יפו, דרך השבירות המקוטעות של שדרות ממילה, דרך הכיכר ופורץ את דרכו אל תוך הבריכה. ודרכו נכנס בעצם עיקר האור והעיבור לחלל החפור למטה של בית הספר. העיתוי היחידי של בית הספר למעלה זה בעצם שני המבנים עיניו, אפשר לראות אותם כאן. שני כאן במפה. שמנחיכים כאן נמצא בית הספר, מצד אחד האודיטוריום המשופע שמוציא איזשהו בית קפה אל תוך הכיכר, מצד שני מבנה הכניסה שמאגד את האלמנטים ורטיקליים ואת משרדי בית הספר. עכשיו, השבר עצמו מחלק בעצם את הפרויקט לשניים. מצד אחד יש לנו בעצם האדמה משופעת שיורדת מאיזושהי כניסה משנית אל הבית ספר, עליה יושבות המעבדות המחקר. מצד שני, דרך שהולך לארכיון, עליה יושבות כיתות הלימוד. הן נפגשות בעצם בכניסה התחתונה לבית הספר. בנקודה הזאת, המבנה הכניסה הראשי עובד במעין קובייה זכוכית, כפי שאמרתי, שם נמצא כל התנועה ורטיקלית. מעבר לשבר הזה, יש לנו בעצם חצרות משניות שמכניסות אור, אשר בלב הכיכר הן מהוות איזשהו אלמנט של ישיבה וגינון, ומכניסות אור משני. אור שלישי נמצא, אפשר לראות את זה טוב בתוכנית גגות, זה בעצם פילי אור שנמצאים מעל חלקים יותר שקופים שזה המודרום. מה החומר הזה? אנחנו נגיד. כבר שם, מה החומר הזה? רגע, זה לא נראה, מעבר לזה יש עוד איזושהי קומת ביניים, שגם היא כמובן פרויקטית בשניים. מצד אחד יש לנו איזושהי מסעדה שיוצאת עם מרפסת בתוך השבר וצופה לבריכה. מצד שני יש לנו חלל שני, סטודיו פתוח במועדון סטודנטים. הוא היחידי בכל הפרויקט שיושב על הקיר של הבריכה, צופה אליו ויוצר את האינטראקציה ואת הרוגע שהיא יוצרת. שני דברים חשובים מסוימים שאני חושב שחשוב לציין זה שרוב מה שעשיתי כאן זה משהו שהוא מינורי, זאת אומרת מספיק נגיעה קטנה, עלייה קרקע קטנה כדי, חור קטן כדי ליצור את הדבר הגדול הזה. והוויד הזה, כך קראתי הפרויקט שנוצר, זה בעצם המקום שבו הבן אדם יכול לצאת מהעמודה שלו מסביב, להיכנס לשקט שלו לעולם הפנימי שבו, אם זה בתלמידה של בית ספר, אם זה בגן העצמאות במרחב, או אם זה בירושלים שלך. אז ממה עשוי הגג ההוא? סליחה? קודם כל לסעדי הייתה שאלה. מה השאלה? השאלה היא, זה כביש, זה כביש. וזה ממשיך, נכון. וגם זה כביש. לא. אבל זה באותו צבע. לא. אבל זה ממשיך. משקפיים שונות אולי יעזור. תענה לעניין. כפי שאמרתי, אם אתה בעניין של כבישים, יש צירים שתוכנים מזרח למערב של תנועה מוטורית שמקשרים אותו כאן. בפרויקט הצירים שמקשרים אל הצירים התוחמים, אלה הצירים האלה, שזה הלל והגרון מצד אחד. אין חיבור כאן, אין שום כביש, יש כביש, כפי שאתה אומר, קיים כיום בין כיכר חתולות לפה, שאני סוגר. לא, אני מדבר על ההלל שהולך כנראה פה, ופה... פה אין כביש. אין כביש? לא. אז איפה לנו נעלם? אין כביש. הוא לא נעלם, למה הוא נעלם? מה אתה מחפש את שלום ציון המלכה או את... מה אתה מחפש?
מול בית זה שלום המהנדס. ציון, מול בית המהנדס. זה הלל, פה בקטע הזה. אגרון, דוד המלך. זה בית המהנדס. בית המהנדס. זה בית לא, זה בית המהנדס. יש לך כאן זה כיכר חתולה, יפה, זה זה קניון בית האחים המהנדס. ישראל, יפה, יש כאן כביש. זה יש כביש. אכסניית אגרון. זה כביש. מפה לא מבין. בסדר. שאלת חומריות? כן. אה, אתה לא רוצה, לא צריך. לא, אין בעיה. אני לא מכריח אותך. שאלת מה החומר, האלמנט הזה, כן, זה אלמנט, זה איזשהו סוג של אלמנט הצללה שהוא זכוכית, שקוף, אבל יש בו איזשהם פיגמנטים שמפחיתים את כמות האור והקרינה שנכנסת, והם גם יוצרים איזשהו סוג של הגנה מפגעי השמש. למה זה לא פתוח לגמרי? אני לא צריך. לא, באמת. הם איזשהו, א' כל זה, כפי שאמרתי, זה איזשהו הגנה. דבר שני, הם איזשהו סוג של תזכורת למבנים האלה כדי להבין מאיפה הם הגיעו. תודה. רגע, אחד, עכשיו לואי. רק שאלה לגבי בריכת ממילא. מה כן. אתה עושה שם בתוך הבריכה? בריכת ממילא, כפי שאתה רואה אותה כיום, היא בריכה שהיא נורא מוזנחת, יש לה פירות מסביב. אם אתה רוצה לראות אותה, אתה צריך להסתכל נורא בזהירות. מה שאני עושה זה בעצם שני פעולות. בגלל שמדובר בבריכה שהיא מתמלאת ומתרוקנת בקיץ, אז מצד אחד יהיה איזשהו סוג של בריכה שאתה יכול ללכת או לשוט למקומות שקטים בה, למקומות שקטים ולנוח. מצד שני, כשהיא מתרוקנת היא יכולה להיות מקום מקשר לאירועים שהם יותר גדולים, שהבית ספר ושהסביבה. איך אתה יורד אליה? לאן הולכים המים? מערכת ניקוז מדהימה שנעשה. איך אתה נכנס אליה זה די פשוט. יש לך כניסה קיימת של מדרגות פה, אני יוצר מדרגות מקבילות כאן, ואתה יכול בעצם להיכנס דרך הבית ספר, ככה זה הדמיה זה כניסה משנית אותי. אל תדאג, יש לא, הייתה הדמיה. אבל יש סרט. היא סרט, טוב. יש כניסה משנית מכאן, ואתה יכול בעצם מכאן ללכת על גבי דק בצדדים ולהגיע. אני מציע שאם יהיו עוד שאלות זה רק אחרי הסרט. בסדר? יאללה, בואו יאללה, סרט, קדימה. כמה זמן הסרט? 2.5. מצוין, קדימה.